ברוכים הבאים חברים, סרטון חדש בלוגסי. מה זה ניאון, אתה מצלם סרטון? כן. זה לא אכפת לי אפילו. לא, אל תרוג אותי. כן. חברים, אני אחזור במועד מאוחר יותר. תודה מהגרופ עם דניאל הורס את האוזניים, אני מצלם כרגע. אני מצלם, איך אתה? איך החיים? אני בסדר, אתה חשוד מאוד אדוני. אני חשוד, זה שיש לי מחשב חדש, זה לא סיבה לחשוד. לבנות הבית האנרכיסטי. אני אמשיך לעשות סיור, לא הראיתי את הבית של דניאל בסרטון הקודם, אז אני אראה את זה היום. ביי. רגע, יש את הבית? הוא בונה, אתה רוצה לבוא? נעשה סיור ביחד. בוא, תראה לי מה חדש, אני לא הייתי בשרת במשך שבוע. אבל כן. אתה יכול לצפות בסרטון. אתה חייב, זה חלק מהסרטון. הוא עוד לא עלה, אבל כן, תיכנס לסירה. פרץ לך, לא, אני בא לראש שלך. פרץ לך ערוץ, שלם לו כסף. בטוח התלוננו בסרטון הקודם שזה למרות שהזמנתי אותו. בושה, הוא לא עלה את הסרטון שלו. אני אעלה אותו, זה עולה אחרי הסרטון שכבר אני הולך לעלות אותו. היי אפיגס, תודה לאפיגס, אני ממש נחמד למכור לי. האפיגס של דניאל, בוא אחריי, בוא נלך את הבית שלו, אוקיי? בוא. לא, אל תבוא! סליים! אל תתאבד! של דניאל, זה התחלה שלו לפחות. לא יודע, הוא לא פה. זה לפחות ההתחלה של הבית של דניאל. תנסה למצוא ליד, אני צריך ליד. וזה הטבע שהבאתי לו, אל תסתכל בה. יאללה, אל תשנה לי את הסדר, אני עשיתי שם סדר. לא, אוקיי, אפיגס תברח, לא אכפת לי. הכל טוב, אני מחזיר. תחזיר לו. אוקיי. אוי, השמיים נהדרים. כן, אני שם את כל הבלוקים אתה בחזרה. גונב. אוקיי. יודע מה? יש לי את כל הדיימונדס, אני יכול פשוט לברוח. לא! להתראות! אני יורד אחריך עם דלי מים. מג'י! אאוץ'. אתה תופס! אני אשלם לך 7 דיימונד שלגמרי לא גנבתי אם תביא לי סטאק של עוגיות. תביא. בבקשה. זה בשביל ההומלס. אז זה בשביל ההומלס דניאל. כמה עוגיות יש לך כרגע? סטאק. תביא. סטאק ב-20. אביאל נכנס! לא מצלם. מה אתה מצלם? אני לא רוצה לצלם, אני פחות חשוב. אני מצלם מטומטם. שון, תביא לי 7. רגע, כן, כמה אתה רוצה סטאק של עוגיות? 7. תהיה בשקט, אני מצלם בסרטון! כן, יאללה, איפה היינו? 7 בשביל תביא את סטאק, יופי. קח עוד 10 ספייר. למה? אוקיי. ביי. אני לעשות איתך, בעצם זה הבית שלי, לך מפה, זה נעים לעשות איתך עסקים. אני אשאל לך דיימונדים. תהרוג אותו! אביאל, אני אביא לך 5 דיימונדים, אתה הורג אותו. אביאל, אתה רוצה פיצוי? דניאל פיצוי, לא דניאל, אביאל פיצוי. שזרקתי אותו כרגע מההר, אני לא יודע מה איתך זה. אם לא אני זה סקאט. פאק, אין לי חצים. אוקיי, סטופ! ביי. דניאל, הוא יוצא מהארון! סליים יצא מהארון. סליים, למה? למה תגיד? יש את זה ב-4K. תעשי לי לתחום. לא. היי, קחו, יש פה אמרלד. הדבר אהוב עליך. לא! הייתי כזה קרוב. נרד לי אמרלד. ביי חבר'ס, נראה לי אתם כזה... לא, אתה לא בורח. לא! ביי. אביאל!
מצב טטניק. תקוף! לתקוף. יואי פה, תעלה לפה. תעלה לאיזה שיטה. מה אתה סתום? בוא לפה! אתה עצור על ידי משטרת הים, תבוא לפה אדוני. זהו, אתה לא יכול לברוח אדוני, אני שמתי לאש, אני מכשיר מעקב. אוקיי, צריך לברוח ממני. אוי לא, נלי די. תבין לאן אתה הולך. אני לא מסתכל לאן אני הולך. תדליק נדר, לא תדליקה! ברח! רוץ! צא מפה! לא! כל הפרק הזה הוא פשוט נרדף. אתה במייקרופון, אני אתה? חברים, לכו להירשם לערוץ של אביאל, במידה והוא לא עושה את אותם מה איתי? הזה נחתך. רגע, מה איתי? בואנה! ואנסב לסליים. יופי. לחפש איך... סתמו את הפאקינג פה שלכם! וואו, what the fuck, איזה ברייקדאון, איזה קריש אאוט. אני הולך למות. אני הולך למות. תראו איזה שקיעה יפה. ושימו לי סאב ולייק. ביי. באמת נראה לכם שאני אעצור פה את הסרטון? אוקיי, אחרי המפגש עם החבר'ה, החלטתי שאני רוצה לבנות משהו כי זה סתם סרטון משעמם עד כה. אז אני הולך לבנות מרכז תרומות. אתם מוכנים לזה? מונטאז'. אוקיי, אז אני סיימתי את הבנייה, בואו אני אראה לכם אותה, יש לכם כזה פה כניסה מאוד מאוד מרשימה. מדרגות איכותיות, תיבות התרומות, ואז פה יש לכם את התיבות באמת שאנשים יכולים לבוא לשים דברים, לתרום ולקחת דברים, כל מי שרוצה. וכי אז זה העיצוב, הכל פה מולתר לחלוטין, אוקיי? עיצוב מהצד. מאחורה זה לא נראה לי כל כך טוב, כן זה לא נראה טוב מאחורה, נשבור את זה. נתקן במקביל, כן איפה היינו? אז כן, זה הבנייה. אני רוצה לדעת מה אתם חושבים עליה מ-1 עד 10. וכן, אז זהו כל היום, מקווה שנהנתם מהסרטון, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי. שימו אותה בלייק, כן?